למה רוב המשקיעים בבורסה יקבלו החזרי מס הכנסה בדוחות 2024? כמה מילים על הנושא. רווח הון ממכירת ניירות ערך בבורסה והמיסוי עליו בישראל. יש במדינת ישראל קרוב למיליון אנשים שמשקיעים בבורסה באופן פעיל בניירות הערך השונים. יש סוגים רבים ומגוונים של ניירות ערך, כל אחד עם אפיון אחר. מניות, אופציות, אג"ח, תעודות סל, קרנות נאמנות. מטרת המשקיעים בגדול היא לשמר את החיסכון שלהם, או להשביח את הכסף שלהם, או ליצור רווחי הון, או להשיג הכנסות פיננסיות. רווח הון נוצר כאשר ההשקעה נמכרת, כאשר בעל ההשקעה נפרד ממנה והוא פוגש תמורתה כסף או תמורה אחרת. מצב אחר שבו מישהו קנה השקעה וההשקעה עלתה, הערך שלה שווה יותר, אין כאן אירוע של רווח הון, רק כאשר הוא נפרד מההשקעה ומממש אותה. סכום רווח ההון מבחינה טכנית הוא ההפרש בין מחיר המכירה לבין מחיר הקנייה וההוצאות שהיו לו בתהליך. אחוז מס רווח הון אצל יחיד בדרך כלל ברוב המקרים הוא 25%. הרווח הון שממוסה הוא רווח הון ריאלי אחרי שמנוטרל ממנו ההשפעה של האינפלציה. תשלום המס מרווחי הבורסה אצל הבנקים ובתי ההשקעות. כל מוסד פיננסי בישראל, בנקים ובתי השקעות, מנקים מס במקור מרווחי הון בניירות ערך של לקוחותיהם, בהתאם לחוקי המס. ניכוי מס במקור, הכוונה ברגע המכירה, לפני שהמוכר מקבל את התמורה, מורידים את המס, והמוכר מקבל תמורה קצת קטנה יותר אחרי הניכוי בהורדה שעשו. דומה למשכורת של שכיר שמגיעה פיזית אחרי שהורידו ממנה את המיסים המגיעים. המוסד הפיננסי מנקה אוטומטית מס בכל אירוע מכירת נייר ערך ברווח, ומעביר את המס לרשות המיסים עבור האדם ששילם אותם. מדובר בחישוב אוטומטי, כמו מגרסה עיוורת, ללא הבדל בין עשיר, עני ושכיר, מובטל, כל אדם והסטטוס שלו, והמס מנוכה במקור מכולם אחיד וזהה. כתוצאה מכך יש מקרים שניכוי המס האחיד במקור שנעשה בפועל, ייתכן שהוא שונה קצת מהמס שבאמת מגיע מאותו אדם מסוים. הפסדי הון מהשקעות בבורסה. השקעה במניות בבורסה כרוכה כידוע בסיכון גבוה. אפשר להרוויח הרבה, אפשר גם להפסיד הרבה. סיכון מול סיכוי, יש שיאמרו תנודתיות, יש שיאמרו רכבת הרים וכך הלאה. מה זה הפסד בעצם? הפסד זה רווח הון שלילי, שבו מחיר המכירה נמוך ממחיר הקנייה וההוצאות. הפסד הון שנוצר יכול להתקזז אצל המוסד מול רווח הון שנוצר, אבל רק באותה שנה ורק באותו החשבון. מה זה קיזוז? קיזוז זה האפשרות להוריד את סכום ההפסד מרווח הון אחר שיהיה, כדי שהמס על הרווח הון האחר ישולם רק אחרי שסכום ההפסד הוחזר לבעליו. אז הפסד הון שנוצר באותה שנה, אין בעיה למוסד הפיננסי לקזז אותו מול רווח הון אם נוצר באותה שנה, באותו מוסד, באותו חשבון. אבל הפסד הון שלא הצליחו לקזז אותו באותה שנה, ניתן לגלגל, להעביר אותו לשנים הבאות, שנה אחרי שנה עד שיהיה רווח הון מתאים, אבל זה מותנה בהגשת דוח שנתי למס הכנסה ביוזמת בעל החשבון. מה היה מיוחד בבורסה בשנת 2024? במדדי המניות בישראל וגם בעולם היו בשנת 2024 עליות חזקות ויוצאות דופן. רוב המניות עלו מאוד. למשל, מדדי תל אביב 35 ותל אביב 90 עלו בממוצע 28 ו-30%. ממוצע. מדדי ענפי הביטוח, הפיננסים, הבנייה והבנקים עלו בישראל 66%, 45%, 43%, 36% בשנה אחת. ואתם יכולים לחשוב על רסיסי האחוזים של הריבית שאפשר אולי לקבל בפיקדון שקלי, או אפילו על אחוזי השכירות שאפשר לקבל בדירה רגילה, ותראו שהעשרות אחוזים האלה הם מאוד גבוהים ויוצאים דופן לטובה. ולא מדובר פה על מניה אחת ספציפית, אלא על השוק כולו ועל מדדי המניות העיקריים. ואפשר לתת דוגמאות ספציפיות על מניות מיוחדות שעלו, כמו חברת מנועי בית שמש שעלו ב-150%, או מניות של חברת אל על שעלו ב-130%, ונוספים, וזה רק דוגמה, היו מניות רבות שעלו באחוזים גבוהים מאוד במהלך שנת 2024.
בעולם כולו מגמת מדדי המניות הייתה דומה. בארצות הברית מניות רבות עלו בשנת 2024 במאות אחוזים. כמובן שבתפאורה כזו, כל מכירת מניות בכזו מגמה בשנת 2024 כמעט בהכרח נפגשת עם רווח הון משמעותי. ורווח הון משמעותי ברוב מכירת הניירות ערך בשנת 2024 גם יוצרת תשלום מס במקור משמעותי על ידי רוב האנשים שמכרו את הניירות ערך האלה, וכתוצאה מזה יש כאן אירוע לא רגיל מבחינת המיסוי על אותם משקיעי בורסה בשנת 2024 וכעת בסיומה. להבדיל מהעליות החזקות שהיו בשנת 2024, בשנת 2022 ותחילת 2023 היו רוב ההשקעות במצב של ירידות חזקות ושחיקה. לכן, וככל הנראה, רוב המשקיעים בשוק ההון בשנים 2022, תחילת 2023, נוצרו להם הפסדי הון בבחירת ניירות ערך. כתוצאה מכך, למשקיעים הממוצעים, לרוב המשקיעים, יש הפסדי הון ממכירת ניירות ערך עד שנת 2022-2023, מול רווח הון שייתכן וכנראה יש להם על מכירת המניות שלהם בניירות ערך שלהם בשנת 2024. תזמון כזה, קודם הפסדי הון ובשנה עוקבת רווחי הון, אצל אותו אדם מאפשרים בכל היקף כספי קיזוז בין השנים והשבת מה שנוקע במקור מלא או חלקי. מי צפוי לקבל החזר מס הכנסה בדוחות 2024 נוכח מה שאמרנו כרגע? אז ניסחנו שני תנאים, מי שיקיים אותם ככל הנראה יקבל החזר מס בלתי מוגבל, כל אחד לפי המצב שלו. תנאי ראשון, היחיד צריך להיות בעל הפסד הון ממומש עד וכולל 2023 שטרם קוזז. תנאי שני, לאותו יחיד יש רווח הון ממומש בשנת 2024, ממנו נוקע מס במקור. אלה לא תנאים מסובכים, נדירים ומיוחדים. רוב המשקיעים בשנים עד 23 נוצר להם הפסד הון בבורסה. ורוב המשקיעים והפעילים בבורסה בשנת 2024 נוצרו להם רווחי הון. אלה תנאים שקל ופשוט להגיע אליהם ולקיים אותם וליישם אותם. כלומר, מי שיש לו את שני הדברים האלה, צפוי החזר מס בדוחות 2024, ייתכן החזר מס אפילו גדול מאוד. כמה החזר מס הכנסה יקבל יחיד שמקיים את שני התנאים הללו במצטבר? יקבל את הסכום הנמוך מבין שני הסכומים שכרגע הצבנו בתנאים. הנמוך מביניהם כפול 25%. יש כאן דוגמה של 4 סוגי משקיעים שונים, דוגמה פשוטה. בואו ננסה לראות איך הם מיישמים את כל מה שאמרנו עד עכשיו. משקיע א' ומשקיע ב' אינם מקיימים את שני התנאים הנדרשים. למשקיע א' יש רווח הון חייב מס ב-2024, אבל אין לו הפסד הון מועבר לקיזוז. אז מבחינת שני התנאים הוא לא קיים אותם, קיים את התנאי השני ולא את התנאי הראשון. משקיע ב' יש לו הפסד הון לקיזוז מועבר משנים עברו, אבל אין לו רווח הון חייב במס בשנת 2024. גם הוא לא קיים. לכן גם משקיע א' גם משקיע ב' לא יקבלו החזר מס כתוצאה מהקיזוז שדיברנו מקודם. לעומת זה משקיעים ג' וד' להם יש את שני התנאים. גם הפסד הון מועבר עד 23 וגם רווח הון חייב שנוקע ממנו מס במקור בשנת 2024. גם את זה וגם את זה. לכן שניהם יקבלו החזר מס. שימו לב, משקיע ג' יש לו הפסד הון מועבר 700, זה באלפי ש"ח, ויש לו רווח הון בשנת 2024 של 500. אז הוא יכול לקזז זה מול זה, ועדיין יישאר לו הפסד הון שארית של 200 מועבר. כמה יקבל החזר? ניקח את הנמוך בין 700 לבין 500, שזה 500, נכפיל ב-25%, 125, משקיע ג' בדוגמה הזאת יקבל החזר של 125,000 ש"ח, ותוספת ריבית והצמדה עד ההחזר בפועל, אבל זה ההחזר שהוא יקבל 125,000, זה הנמוך מבין הפסד ההון המקוזז ורווח הון הריאלי שנוצר. משקיע ד' גם מקיים את שני התנאים, אבל אצלו יש לו רווח הון גבוה אפילו יותר מההפסד המקוזז, כמובן שהוא מקזז את כל ההפסד בשלמותו, וגם הוא יקבל 25% החזר מהסכום הנמוך מבין שניהם, לא 700 אלא 1,000, והנמוך ביניהם זה 700 כפול 25%, יקבל 175, זה באלפי ש"ח, 175,000 ש"ח, החזר מס. אלה שני התנאים, תנאים קלים ופשוטים ורגילים לגמרי שרוב משקיעי הבורסה להערכתנו קיימו בשנים האלה. אדם שאין לו הפסד הון לקיזוז,
האם אין לו אפשרות לקבל החזר מס? יש לו. אף על פי שהוא לא מקיים את התנאי הראשון ואין לו הפסד הון מועבר, יכול בכל זאת בתנאים מסוימים לקבל החזר מס. ואני מתכוון למשקיעים מהסוג של משקיע א' בדוגמה. שימו לב, יש רווח הון, חייב מס, שנוכר ממנו מס במקור ב-2024, אבל אין הפסדי הון מועברים משנים קודמות. גם אדם כזה יכול לקבל החזרי מס בתנאים מסוימים. והתנאי הוא שהאדם לא יגיע לחבות במס על הכנסותיו הרגילות, שכיר, עצמאי, פסיבי, גמלאות, כל אחד במצב שלו. אדם כזה, אם הוא לא מגיע לחבות במס, יכול לבקש ולקבל חלק מהמס שנוכר לו במקור על הרווחים ב-2024 כהחזר. וחשוב לדעת, כ-60% בערך מבעלי ההכנסות במדינת ישראל, 60% לא משלמים מס הכנסה בפועל. למה זה קורה? הסיבה לזה, כל מיני הנחות במס, זיכויים אישיים כאלה ואחרים של כל אדם ואדם מגיע, וכתוצאה מזה לא תמיד יש לבעל הכנסה מספקת חוות מס שתכסה את כל הזיכויים האלה. ולכן מי שלא ניצל זיכויים אישיים מגוונים ורבים שיכולים להיות לכל אדם, מי שלא ניצל את זה בהכנסה הרגילה שלו כשכיר, עצמאי או משהו אחר שהוא עושה, יכול וצריך את הזיכויים האלה להשתמש בהם ולנצל אותם כנגד מס במקור שניקו לו, בין אם זה על רווחי בורסה, רווחי הון, בין אם זה להכנסות פיננסיות אחרות כמו ריבית בבנק או דברים כאלה, ויש פה אפשרות גם לקבל החזר מס, שלא יחשוב מי שלא קיים את שני התנאים, אוטומטית לא מגיע לו כלום. יכול מאוד להיות, והרבה אנשים זה רלוונטי לגביהם, שמי שיש לו רק רווח הון ב-2024 בלי הפסד הון, אבל לא מימש ולא ניצל את כל הזיכויים המגיעים לו, יכול לקבל החזרי מס. עצה שמבקשים לתת לכל אדם שרואה את המצגת הזו, לנסות לקבל את כל טופסי 867 לשנים 2019 עד 2024, מכל חשבון השקעות ומכל בנק או בית השקעות שהיה קשור אליהם, ואת הטופסי 867 האלה להציג בפני רואה חשבון או יועץ מס שמבינים בתחום, כדי שיבחנו, וזה קל לבחון את זה, האם מגיע החזר מס וכמה מגיע, ובהנחה שכן, לתת לרואה חשבון או יועץ מס הללו שיגישו את הדוח השנתי למס הכנסה לשנים 19, 24 או רק לחלק מהשנים, כדי לקבל את החזר המס המגיע בחזרה. זאת פעולה פשוטה וקטנה ומומלצת לכל אדם, ואולי תגלו שמגיע לכם שם החזר מס, אולי אפילו גדול. מאחלים הצלחה גדולה לכל מי שיעשה את זה ולכל מה שתבקשו לעשות. תודה רבה.